היי לכולם, אני אבישג שטרית וזו הסרטון הראשון שלי ואני חושבת שהגיע הזמן לפתוח עמוד ביוטיוב ולתת טיפים אישיים וכל מיני דברים חדשים שאני רוצה שאתם תלמדו ותצפו בהם ואני אשמח מאוד. וזה הסרטון הראשון שלי, אני לא כזה מבינה בסרטונים אם אני יודע את האמת ואני אשמח מאוד שתצפו בסרטונים כדי שאני אוכל גם אני להתקדם. אני חושבת שאני די אצליח מאוד ללמוד לעשות את הסרטונים האלה. בתוכנה הראשונית שלי, היום אני, בסרטון הראשון שלי, היום אני לא אעשה תוכנה כזאת של לערוך את הסרטון וכו', אלא אני אצלם מסרטון רגיל עם מצלמה הכי פשוט שיש, ובהמשך אני מבטיחה שאני אצלם עם מצלמה יותר משוכללת ויערוך את הסרטונים בתוכנת עריכה מאוד טובה, ואני מבטיחה שיהיה הכל טוב ומוצלח, ואני מקווה מאוד שתירשמו לערוץ, ואם מי שרוצה להירשם לערוץ שלי יש למטה כפתור אדום להרשמה ואני מקווה מאוד שתירשמו. היום אני הולכת לעשות לכם DIY לציוד בית ספר ובקרוב גם יצא DIY ללוקר שאני אעשה, ואני מקווה שתצפו בסרטון ושתהנו והכל יהיה טוב וסבבה ובסדר. אז תודה לכם שאתם צופים, ואם אתם רוצים להמשיך ולראות את ה-DIY לציוד בית ספר, תמשיכו לראות. היי, ה-DIY הראשון שאני אעשה יהיה למחברת, ומה שאנחנו נצטרך זה עיפרון, וה-DIY שלי יהיה מנדלה. אני אראה לכם תכף איך זה ייראה. קודם אני צריכה לסרטט את המנדלה. ה-DIY שלי הוא זה, אני פשוט מציירת את זה מחברת רגילה. פשוט לא רואים כל כך ככה, אני צריכה צל. אני אשתדל. אז ה-DIY שלי מנדלה כזאת, זה משהו מעוצב כזה לפי העיצוב שלך, וזה ממש יפה, וזה כזה משהו שאין לאף אחד חוץ ממך, וזה כזה לפי העיצוב שלך ויפה, ורק כזה גורם להבדלים כאלה שלך יש את זה, וזה ממש יפה. איך אני אסביר? טוב, עזבו. פשוט מושך הרבה תשומת לב וממש יפה, ואחרי זה, בגלל שלא רואים את זה כל כך טוב, כי לא יראו כל כך טוב עם עיפרון, אז אני מבדילה, אז אני שם את זה עם ארטליין, אז אני אחזור על זה עם ארטליין, שזה טוש לא מחיק, קוראים לזה ארטליין 70, שזה היותר רגיל והיותר פשוט. הטוש היותר רגיל והיותר פשוט, שהוא לא מחיק כמובן, אבל אתם יכולים להשתמש באיזה טוש שבא לכם, כשהוא כמובן לא מחיק. אוקיי, סיימתי את העיצוב שלי, ועכשיו אני אתחיל לחזור על זה עם טוש ארטליין. חוזרים על הכל עם טוש ארטליין, כדי שזה ייראה יותר מודגש ויותר יפה. כמובן שאפשר פשוט להתחיל לצייר מהטוש הלא מחיק, במקום להתחיל עם העיפרון. אני הייתי עושה קודם עיפרון, בגלל שאם יש איזו טעות, אז אי אפשר למחוק אחר כך את הטוש הלא מחיק, ואז אנחנו בבעיה. אז עכשיו אני אחזור על הכל ויראה לכם. אוקיי, אני ממשיכה בעיצוב. הולך לי לא רע.
זה מאוד כיף ואני ממליצה לכולם. אוקיי, אני אסיים ואחזור עליכם. אוקיי, סיימתי וזה ה-DIY הראשון שלנו. זה יפה, אני מאוד אוהבת את זה, זה לפי המחשבה שלכם והעיצוב שלכם, ואתם יכולים לעשות את זה עוד יותר, אתם יכולים אפילו לסיים על כל הכריכה. אני מאוד אוהבת את זה ככה, ואולי אני אמשיך קצת אחר כך, אבל אני חושבת שזה גם מאוד יפה ככה, ואם אין לכם רעיונות איך לעשות את המנדלה, אתם יכולים לקחת רעיונות משלי, או פשוט לחפש באינטרנט. אוקיי, ל-DIY הבא. אוקיי, לקחתי עוד מחברת ואת ה-DIY הזה אני הולכת לעשות עם סרגל. בעיקרון כמעט רובו יהיה עם סרגל. כאן התחלתי כבר לצייר בעיפרון. זה יהיה חוט ועליו מחוברים גלים כאלה יפים. אני אעשה ופשוט תראו. אוקיי, שלום לכולכם. עוד פעם, ככה זה החוט והדגלים. אני חושבת שזה עיצוב מאוד יפה, ועכשיו אני הולכת, אני הולכת לעבור על זה עם תושרת ליין, ומלמטה אני אעשה כנראה עוד עיצוב. כמה שיותר ישר ולא לצאת מהקווים יהיה יותר טוב. אני מאוד אוהבת את העיצוב הזה של הדגלים, הוא בעיניי מאוד יפה, ולדעתי אני אעשה גם עיצוב כזה ללוקר. אני אוהבת כמה שיותר לוקר חגיגי כזה, ויפה ושמח כזה. אוי. שמתי לב שהמצלמה לא קלטה. אני חושבת שהסרטון הזה יהיה סביר. יהיו לי סרטונים יותר טובים, אני מבטיחה. אני גם בשלנית אלופה, אני באמת אומרת, אני לא משקרת. ואני חושבת שאני מאוד טובה בלבשל. ואני חושבת שאני אעשה לכם ספיישלים ממש טובים בבישול. ואני מאוד אשמח שתצפו בהם. אוקיי, אם יש לכם רעיון מה לעשות בתוך הדגלים, אתם יכולים לרשום לי למטה בתגובות, ואני מאוד אשמח, ורעיון פה אני כבר אגיד לכם מה הרעיון שלי לפה. אוקיי, היי לכם, וכמו שאמרתי, עשיתי פה, כמשהו לעשות פה, עשיתי פה את הקופו שקוראים לו פול פרנק. אז עשיתי את פול פרנק והוא יצא לי ממש חמוד. יש לי קלמר שלו, הנה. מצטערת על הבלגן. וכי פשוט יש לי פה מלא חומרי יצירה. והוא יצא ממש חמוד ואני ממש אוהבת את איך שהוא נראה. יש לי משהו שאני מאוד רציתי לעשות לעוד אחת מהמחברות. אז שנייה ואני אראה לכם מה. אוקיי, אז זה הרעיון שלי. יש לי פה יש לי פה את האבנים האלה, קניתי אותה מאיזה חנות יצירה אחת, אני לא זוכרת אותה, נראה לי זה מקסטוק. אז קניתי אותם והם מאוד יפים, ואני חושבת יש לי פה שנייה, נחפש את זה. יש לי פה כל מיני דבקים וגם דבק לבן. אז אז יש לי כל מיני, שעצרתי, יש לי פשוט מלא דבקים, ואחד מהם זה דבק קיום ממש חזק, והוא צהוב שחור כזה. הנה הוא על הרצפה, שנייה נערים אותו. טוב, לא משנה, אז אחר כך אני ארים אותו, בינתיים אני אמשיך. ואני שם את האבנים, מסרטטת לפי מה שאני רוצה, ואחרי שאני מסרטטת אני אדביק אותם. אוקיי, סידרתי לפי הצורה שאני רציתי, ועכשיו אני אדביק עם דבק קיו.
זה דבק חזק מאוד והוא מאוד טוב. אם אתם לא רוצים עם הדבק הזה או חוששים שזה ייפול, אפשר עם דבק חם. אני לא ניסיתי לא עם זה ולא עם דבק חם. אני לא יודעת אם זה יחזיק, אבל אני אנסה את זה. אוקיי, סיימנו. צריך לתת לזה להתייבש. רגע. שנייה רק. סיימנו את המחברת האחרונה. צריך לתת לזה להתייבש רק קצת, וזה יהיה מושלם. אני מאוד אוהבת את העיצוב הזה ואני ממליצה לכולם. כמו שאמרתי, אני אבישג שטרית, אני מקווה שאהבתם מאוד את העיצובים שלנו. בואו נעבור עליהם עוד פעם אחרונה. בקרוב יהיו עוד הרבה עיצובים, יהיו עיצוב ללוקר, נעצב את המשולש הזה ששמים בתחבורות גם, או כמו שאתם רואים הוא ריק, כי ממש כיף לעצב את הדברים. כמו שאמרנו, הנה עוד אחד שאתם יכולים לחזור ולראות. ואני מאוד שמחה ומרוצה מהסרטון, ואני מקווה שתירשמו לערוץ ותוכלו ליהנות ולצפות בסרטונים, וביי. ביי.